שלום וערב טוב לכולם. בשבועות הקודמים למדנו על נושא האמפתיה וההבנה, בפרט בין בעל לאישה. היום בעזרת השם ננסה לראות את הדברים מזווית אחרת, ונלמד על אחד המפתחות החשובים ביותר לאושר וההצלחה של כל בעל. נשאל, מה מצב האושר של כל בעל? מה כל בעל מייחל לעצמו? זה בוודאי שיהיה שלום בבית. שאלה היא מה הכוונה שלום בבית? יש הרבה בתים שברוך השם יודעים להסתדר יפה מאוד, יש שלום בבית, אבל מאידך אפשר לומר שיש גם הרבה בתים, או בעיקר בעלים שחיים באיזושהי מסכה שנקראת שלום בית. אבל זה לא באמת. מבחינתם אם אין מריבות, אין החלטות גורליות, זה כבר נקרא שלום בית. יש בעלים שמודעים לכך שאין להם שלום בבית. יש להם טענות מאוד ברורות על האישה, כבר שנים הם מאוכזבים. אם הם יכלו לשנות את המציאות, להחזיר את הגלגל אחורה, הם היו עושים את זה. והם משלימים. הרבה בעלים השלימו עם המצב, זאת אשתי, אין מה לעשות, עם זה צריך לחיות. והרבה פעמים אתה שומע בעלים, לפעמים 5-10 שנים, אומר לך, תמיד צריך לרקוד לפי החליל שלה, מה שתעשה יהיה לה מה להגיד. יש כאלה שיגידו שהיא כפויה טובה, לא כולם אומרים את זה בפה, אבל הם חיים את החיים, וזה המחשבות שלהם, זה עובר להם בראש כל הזמן, לא מרוצים ממה שקורה באמת בזוגיות. היום נדבר בעיקר על אותם בעלים שהשלימו עם המצב, על אלו שחושבים שהם הכירו כבר את האישה שלהם, אלה שבטוחים שהם יודעים שהאישה שלהם היא כזו וכזו ולא יעזור שום דבר. השיעור בעזרת השם ננסה ללמוד דרך במוח של אותם בעלים, לגלות להם שאולי כדאי לחשב מסלול מחדש, אולי יש משהו שגרם לכל המצב הזה לחשוב ככה. ואם באמת אדם כנה עם עצמו, הוא יוכל לבדוק לפי השיעור אם הוא פעל נכון או לא. היום נלמד על המפתח החשוב ביותר שיש לכל בעל ביד, מפתח שפותח את כל שערי הלב של האישה. איזה בעל לא היה חפץ בכזה מפתח? מפתח שנותן לך כניסה ללב של האישה בכל המצבים. אתם יודעים, היום יש מפתחות משוכללים, יש מפתח שאי אפשר לשכפל אותו פשוט. זה רק עם כרטיס, עם קוד מסוים. גם כאן אנחנו מדברים על מפתח עם כרטיס, מפתח מיוחד. מפתח ששייך בעיקר לבעל, ועד כמה שהאדם הוא באמת בעל, הוא יצליח להשתמש בו. בעל שהוא לא מספיק בעל, יהיה לו מאוד קשה להשתמש במפתח הזה. מה הכוונה? וכי יש בעל שהוא לא מספיק בעל? התשובה היא כן, לא כל בעל הוא מספיק בעל. ואיך נדע את זה? לשם זה אנחנו רוצים ללמוד קודם כל מה זה בעל אמיתי. ולפי זה כל אחד ידע עד כמה הוא אכן נמצא שם. החלק העיקרי של השיעור ייסוב על זה, מה זה באמת גבר אמיתי, מה זה בעל אמיתי, כי זה חשוב מאוד. יש בעלים שבשבילהם השיעור הזה זה פרגון, באמת פרגון. אם האישה תשמע תגיד, אשרי שזכיתי בכזה בעל. ויש בעלים שבשבילהם זה לימוד, אולי כל השיעור, חצי מהשיעור, וכל אחד ייקח את זה למקום שלו. אבל מה שבטוח שרק אחרי שנלמד מה זה בעל אמיתי, נוכל ללמוד על המפתח שיוכל לעזור לו להיכנס פנימה אל האישה. אז ההגדרה הבסיסית ביותר לבעל זה קודם כל שהוא זכר, ובלשון שלנו זה גבר. בשיעור 70 ו-71 הרחבנו מאוד על עולם הגבריות, העצמה גברית, שיעורים מיוחדים ביותר. היום ניכנס מכיוונים אחרים. לא תמיד המילה בעל וגבר הולכים ביחד. יש בעלים שהם לא מספיק גברים. מה ההבדל בין גבר לאישה, בין זכר לנקבה? איך נדע מה יותר? ההבדל היסודי ביותר שזכר הוא משפיע והנקבה היא מקבלת. כך השם ברא את כל הבריאה, זכר ונקבה. זכר משפיע והנקבה מחפשת ורוצה לקבל. ומהשילוב הזה נוצר חיבור ששניהם משלימים אחד את השני. ככל שבעל הוא יותר נותן, כך הגבריות שלו יותר מתבטאת בשטח. ככל שהוא מחפש לקבל, הוא פחות משפיע, ממילא הוא פחות גבר.
אין באמצע, יש או גבר או נקבה. יש בעל שיש לו 70% גבריות, כל השאר זה נקבה, ויש אחד להפך, 30% גבריות, וכל השאר הוא נקבה. זה בסדר שיש פה ושם לגבר צדדים נקביים, יכול להיות שיש לגבר תכונות חיוביות של נמצאות יותר אצל נשים, אבל אפשר למצוא אותם גם אצל גברים, זה בסדר, זה לפעמים זה פלוס. בתורה כתוב לא ילבש גבר שמלת אישה. גבר שלובש שמלה שמיוחדת לאישה, זה אסור, אתה גבר, מה אתה עושה? אבל יש בגד שהוא מיועד גם לגבר וגם לאישה, וזה אין איסור. שאלה היא מה העיקר. אותו דבר אצלנו, הבגד העיקרי של האישה הוא לקבל. אישה תיתן את כל כולה למען בעלה, אבל בסוף היא צריכה לקבל. היא חייבת בסוף את הלקבל, אליו עיניה נשואות. כל אישה נושאת את עיניה לבעל שלה, ואל אישך תשוקתך, מבאר האור החיים הקדוש, היא מתאהבה לו תמיד. כל התשוקות של האישה זה לקבל מבעלה. לא ילבש גבר שמלת אישה. אתה חייב לזכור שהבגד העיקרי של הגבר זה נתינה. הוא המשפיע בבית. ככל שגבר נצמד לעולם הנתינה, הגבריות שלו יותר תפרח. הוא גם ירגיש את זה, הוא ירגיש שהוא הרבה יותר גבר. עד כאן זה תכונת הבסיס, הכי בסיס של גבר. עכשיו נמשיך לעוד תכונות שמשלימות את התמונה מי זה באמת הגבר האמיתי. גבר זה מלשון גבורה. גבר אמור להיות גיבור יותר. כותב הרמב"ם, אישה טבעית רואה בבעלה מלך שלה. הוא הכל בשבילה, היא אוהבת אותו. ואומר הרמב"ם, ויהיה בעיניה כשר או מלך, מהלכת בתאוות ליבו ועושה כל מה שהוא רוצה. היא רוצה את זה, היא אוהבת אותו, היא מעריכה אותו. במשך הזמן אין אדם בעולם שהיא מעריכה אותו יותר מבעלה. גבר זה גבורה, גבר משדר לאישה גבורה. זה הכוח, היא נשענת עליו, הוא בשבילה הכל. גבר זה גם אותיות בית ג' רש, מלשון בוגר. גם האישה בוגרת, לפעמים יותר מהבעל, אבל האישה באופן טבעי נתונה לעולם הרגש והדמיון. עולם הרגש והדמיון הוא עולם שלא תמיד בוגר, הוא עולם ילדותי יותר. לכן אפשר למצוא שהאישה היא נסערת יותר, דמעתה מצויה, היא יכולה להיפגע מדברים קטנים ואפילו לא הגיוניים, וזה לא מינוס, זה חלק מעולמה הנשי. היא חפצה לפעמים להיות כמו ילדה של בעלה, חשוב לה עצומי ממנו, לא פחות ממה שלילד זה חשוב. זה אישה. תארו לכם שגם הגבר היה כזה. מחפש להיות ילד של אשתו. בוכה למה היא לא מתייחסת, מתלונן למה היא לא קונה לו הפתעות. איזה בית היינו רואים? 2 ילדים היינו רואים. גבר זה מלשון בגרות. גם הוא צריך צומי, גם הוא צריך חיבוקים ומתנות. אבל השם יתברך הפחית לו את הצורך הזה. זה לא בוער לו כמו אצל אישה. אין דמעתו מצויה כמו אצל אישה, משום שהוא נברא לתת, לא נבראת לקבל, נבראת לתת. אז השם הוריד לך את הצרכים, הפחיד לך את זה. הוא נברא להיות גיבור הבית, הבוגר של הבית. גבר אמיתי הוא הקברניט של הבית. הרב בן ציון, אבא שאול עליו השלום, ממשיל את זה לספינה. בכל ספינה יש רב חובל, זה שמנהיג את הספינה, זה שמנווט אותה, לוקח אותה, הוא מנהל את כל המערכת, הוא יושב על ההגה. אבל יש אחד שיושב למעלה על התורן ומסתכל לאן כדאי ללכת, איפה יש סכנות, איפה יש גושי קרח. אומר הרב בן ציון, הגבר זה זה שיושב על התורן, זה שמסתכל, זה שיש לו את הקו, הוא מנחה את הבית. מי שמוזיז את כל הבית מלמטה זה האישה. היא נמצאת, היא דואגת, היא מודעת לכל פינה בבית. אבל זה שמנווט את הכל, זה שנותן את הכיוון של הבית, זה הגבר. והיא חייבת אותו. בלעדיו, אם אותו רב חובל לא ישמע לזה שנמצא, לקברניט שנמצא למעלה, הוא ייתקע. כל הספינה תוכל לבוא לידי סכנה. האישה חייבת את הבעל. אמנם אני מנהלת את הבית, הארמון הוא שלי, אבל אני חייבת אותך, את העוצמה שלך, את הכיוון, כוון אותי, תחליט לי, תגיד לי מה לעשות, קח אותי. אישה צריכה את זה, וברגע שיש לה את זה, היא מכוונת יותר. אומרת הגמרא, אוי לה לספינה שעבד קברניתה. יש בתים שאין בהם קברניט. אתה מחפש את הגבר שבבית, את המלך עצמו, ואיננו.
גבריות זה מלכות לכל דבר. בשיעור מספר 50 הרחבנו מי הוא מלך אמיתי, על פי הרמב"ם בהלכות מלכים. ככל שבעל ימלא את התפקיד הגברי שלו, כך המלכות שלו תתגלה בבית, בלי הרבה עבודה. רק תפעל, תהיה גבר, אתה תראה אתה תהיה מלך. יש אנשים שמחפשים להיות מלך, אבל הם לא גברים. יש הרבה בעלים שאין להם מלכות. לא תמיד באשמת האישה. האישה מטבעה רוצה שבעלה יהיה מלך. אין עושר גדול יותר לאישה מאשר שבעלה מלך. מי רוצה בעל סמרטוט? אישה טבעית מוכנה ללכת בתאוות ליבו, לעשות הכל. זה לא עונש מה שהרמב"ם כתב לה שבעלה יהיה לה מלך. אישה אוהבת, אישה כשרה, היא מודה, אני רוצה שבעלי יהיה מלך. הוא המלך שלי, תגיד את זה, את החיים שלי, המלך שלי, היא תרים לו כמה שיותר, והיא לא תרגיש לא טוב. אם אישה לא מצליחה, צריך לבדוק מה קורה. האם זה תלוי באיזה חסימה אצלה, או שפשוט היא לא מוצאת מלך. איפה? אתה רוצה שאני אמליך? את מי אני אמליך? היא מחפשת את המלך. במילים שלנו יש הרבה בעלים שרוצים להיות מלך, אבל הוא לא מספיק גבר בשביל להיות מלך. מלך אמיתי תומן בתוכו עוצמה של גבורה, של בגרות, של נתינה. הרמב"ם כותב לב המלך הוא לב של כל ישראל. המלך זה סמל של גדלות ונתינה. מלך שמחפש לקבל הוא מאבד את המלכות שלו. מלך שלא רוצה לסבול את העול של המלכות הוא לא מלך, כי מלך זה עוצמה. מלך בא ממקום שהוא מוכן לקבל את העול של העם. זה לא פשוט עול של העם. תשאלו אנשי ציבור מה זה עול ציבור. זה לא נגמר. כל אחד יש לו בקשות וסיפורים ומצבי רוח. הרבה בעלים רוצים להרגיש מנהיגות, רוצים להרגיש את המלכות בבית, והם לא מבינים למה אין להם את זה. אז הם יוצרים כל מיני סטיגמות על האישה. אז האישה שלי, עזוב, אין עם מי לדבר. דיברתי עם מישהו אתמול, כל כך עצבני, כל כך כועס על המצב. הוא רצה ללכת לאיזה רב אחד, ואני ניסיתי לדחוף אותו למטפל, לא לרב. הוא אומר לי, אני רוצה שהרב יסביר לה שכשאני חוזר הבית היא עומדת על 4. ככה הוא אומר לי. אמרתי לו, אתה צריך טיפול. לא יעזור לך רב. אנשים לפעמים הולכים לרבנים, הולכים לכל מיני מקומות. אני לא מבין בשביל מה. אפשר לקבל ברכה, אפשר עצה, אבל אם צריך טיפול, לך תטפל. בפרט שאתה רואה אנשים, הנה, שבוע שעבר, גם היה לי צדיק אחד. אני במשך שנה מציע לו טיפול. מציע לו דברים שהוא נצרח, כל אדם בר דעת יבין. לא, אבל הרב שלי אמר. ביום שישי הוא הגיע אליי. שהוא אומר לי, נמאס לי, אני רוצה להתגרש, לא רוצה להיות בבית. והוא לא היה בבית. כמה ימים כבר לא היה בבית. אמרתי לו, עכשיו אתה מוכן ללכת לטיפול? אז אתמול הוא התקשר לברר על מטפל. אבל אמרתי, ריבונו של עולם, כמעט שנה עבר, אם לא יותר אפילו. כמה אתה יכול לסבול? כמה? תראה את המצב, מסכן הוא, מסכנה אשתו, מסכנים הילדים. למה אדם לא מבין שהוא צריך ללכת ולעזור לעצמו? אבל בסדר, רואים את זה בעוד הרבה מקומות. ברגע שהאדם מבין, למה אני לא מלך בבית? לא צריך להסיק מסקנות, צריך לחשוב ולבדוק למה. כדי להיות מלך יש פרמטרים, ובדיוק בפרשה שלנו מצאנו ממש כמה פסוקים שמגדירים מה זה מלך אמיתי. מנהיג שהעם חפץ בו. לפי זה אדם יוכל לבדוק על עצמו. קראנו בפרשה, וידבר משה אל אדוני לאמור. משה אומר לקדוש ברוך הוא, מה הוא מבקש ממנו? מנהיג שינהיג את עם ישראל. הוא פונה אליו בתואר מיוחד. הוא אומר לו, יפקוד השם אלוהי הרוחות. אנחנו מכירים אלוהי השמיים, אלוהי הארץ. מה זה אלוהי הרוחות? אומר רש"י, אמר לפניו ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך דעתו של כל אחד ואחד, ואינם דומים זה לזה. מנה עליהם מנהיג שיהיה סובל כל אחד ואחד לפי דעתו. לא כל אחד יכול להיות מנהיג. צריך מישהו עם ראש גדול, מישהו שמוכן להבין את הרוח של הצד השני, מצבי רוח שיש לצד השני. ממשיך משה ואומר לקדוש ברוך הוא, אני רוצה איש על העדה, אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם, ואשר יוציאם ואשר יביאם, ולא תהיה עדת השם כצאן אשר אין להם רועה. מה הכוונה אשר יצא לפניהם? אומר רש"י, לא כדרך מלכי האומות שהיו יושבים בבתיהם ושולחים את החיילים למלחמה.
אלא כמו שאני עשיתי, אומר משה, נלחמתי בסיחון, הוא יצא לשטח, הוא יצא לקרב, נלחמתי בעוג. אותו דבר בדוד, אומר כי הוא יוצא ובא לפניהם. תזכרו, רש"י מביא את משה ודוד, נפגוש אותם בהמשך. אבל משה רבנו מבקש מנהיג לעם ישראל, הוא דואג למנהיג הכי טוב שיש. הוא לא מחפש מלך שיושב בארמון ומחלק הוראות. מבחינת משה זה לא מלך. משה מבקש מלך שמוכן להפשיל שרוולים ולצאת למלחמה עם העם שלו. להיות גיבור אמיתי, מודל לחיקוי שהעם רואה, תראה את המלך, תראה איך הוא יוצא. כולם מקבלים אומץ איתו ויוצאים ביחד. זה מלך שסוחף אחריו את כל העם. זה מלך אמיתי. עוד דבר אומר משה, ואשר יוציאם ואשר יביאם. מה הכוונה? אומר רש"י מילה אחת, בזכויותיו. משה מבין שמנהיג אמיתי זה לא רק שרירים ודוגמה אישית, אלא גם זה מישהו שיש לו זכויות. מישהו שקשור לבורא עולם. תארו לכם שראש הממשלה היה גדול הדור. והוא בכבודו בעצמו היה יוצא למלחמה. הוא בכבודו בעצמו היה מראה לנו איך צריך להתנהג. זה היה עוצמה אחרת. אין כבוד אל התורה, זה הכבוד האמיתי. ואת זה מה שמשה מבקש, לראות בקורות חיים של המנהיג. לראות שהוא אדם חזק, אדם גבר אמיתי שמוכן לצאת עם העם שלו, שהוא מחובר לבורא. זה מה שמשה מחפש. עכשיו ננסה ללמוד את זה לעצמנו. מה זה מנהיג אמיתי? אומר משה רבנו, מצאתי את יהושע, אומר לו הקדוש ברוך הוא. יהושע הוא איש אשר רוח בו. מה זה איש אשר רוח בו? אם אין לו רוח אז לא איש, הוא מת. אומר אבן עזרא, לא הכוונה רוח, הכוונה עוצמה. ברור שיש לו רוח, אלא הכוונה פה זה לאדם עוצמתי. הרבה גברים באיזשהו מקום לא תמיד יש להם את הרוח הזאת, את העוצמה הזאת. הרבה גברים אפשר לומר נחתו אחרי החתונה. הם לא באמת תיארו לעצמם מה זה עול של נישואים, מה זה אישה בהיריון, מה זה ילד ועוד ילד. הרבה גברים באו מעולם חופשי יותר, גם אם זה מישיבה או מעבודה. כל אחד היה אדון לעצמו, מי אמר לו מה תעשה, מה תפעל. אבל חודש-חודשיים אחרי חתונה, הבעל מתחיל להרגיש שזה לא אותו דבר. אין לישון מתי שאתה רוצה, אין לטייל איפה שאתה חושב, אתה קשור לעוד מישהו, ולא לכולם זה בא בטוב. יש הרבה בעלים שנופלים למשבר קטן אחרי חתונה. יש כאלה שנה אחרי, בפרט אם היה הריון בשנה ראשונה ועוד הריון. אתה כדי לא מוצא את עצמך, לאן נכנסת? פתאום נכנס לאיזשהו גל. ומה שקורה שהגבר לא מבין, לא מצליח לנחות ולהבין איפה הוא נמצא. עכשיו, יש פה איזשהו פרדוקס מסוים. מצד אחד לגבר יש צרכים שהוא צריך. צרכים גבריים, הוא זקוק למעמד שלו בבית, לכבוד והערכה מאשתו. יש לו גם צרכים גשמיים שהוא צריך, אם זה אוכל, בית מסודר, מצוות אישות. צרכים, כל גבר נצרך אליהם. מצד שני, הוא נכנס למערכת שדורשת ממנו עול, אחריות. הוא הופך בלילה אחד להיות הבעל של אשתו. הוא צריך לדאוג לה, לשמוע אותה, להבין אותה, לסבול את כל כולה. העול הזה, כמו שאמרנו, מצר לו את המרחב. בפרט אם הוא לא למד מה זה אישה, הוא לפעמים באמת לא מבין מה היא רוצה. הוא חושב שקרה לה משהו. תירגעי, מה יש לך? כל דבר את עושה בלגן. הוא לא מצליח להבין באמת מה עומד אחריה. במשך הזמן הוא חושב שהיא מגזימה, הוא מרגיש שהוא נותן יותר מדי, היא לא מעריכה, וזה הופך להיות תורני יותר. ואז מה שקורה באופן טבעי הוא מתחיל להתנער מהאחריות. הוא לוקח פסיעה אחורה, כי כל המצב הזה יוצר אצלו לחץ מסוים. אז יש אחד שזה מתבטא אצלו באופן פסיבי, פחות עוזר, פחות מקדיש זמן להקשבה, מחפש כמה שיותר לברוח. יש אחד שזה מתבטא באופן פעיל יותר, הוא כועס, למה לא מקשיבים לו, למה כל דבר נופל עליי, תסתדרי לבד, כולם תלונות. ויש אחד שזה מתבטא בבריחות, הוא חוזר לרווקות שלו, הוא יותר מחפש את החברים, הוא יתעכב יותר בעבודה, חד בתורה, אבל מנסה לברוח מהמציאות הזאת. אבל מה באמת קורה? קורה פה פרדוקס. מצד אחד הוא מתרחק, מצד שני הוא נזקק לה. הוא צריך אותה. יש לו צרכים שהוא לא יכול בלעדיהם. ואז מה שקורה שמצד אחד הוא צריך אותה, אבל מצד שני הוא לא יכול איתה. אז מה קורה? לאן אני הולך? בעצם הפרדוקס הזה יוצר לו
ריחוק, אבל להשתמש בה. הוא כן ישתמש בה מצד אחד, אבל מצד שני הוא הולך רחוק. נקרא לזה, הוא נהנה רק מהרווחים של גבר. מה שמתאים לי, מה שאני נצרך באופן הגשמי שלי, אני אהיה מסופק, אני צריך את זה. אבל מה שדורשים ממני, באיזשהו מקום, זה נראה לו כמו תיק, זה קשה לו יותר. בעל כזה במשך הזמן, תשימו לב, אותה מציאות, הוא ממשיך במשך הזמן לעבוד ככה, הוא מאבד את הגבריות שלו. במשך הזמן הוא מקשה על האישה להעריך אותו, כי היא רואה שהוא מחפש רק לקבל. לא הבנתי, אתה רק רוצה, אבל שאני צריכה משהו, זה הופך להיות, אתה כאילו מה ביקשתי. אמנם הוא לומד, הוא עובד, הוא עושה משהו בשביל הבית, אבל ביחס לקשר שלו איתה, הוא מחפש יותר לקבל את הצרכים שלו. מה שקשור אליה זה, הוא משדר בבית, כאילו זה תיק. עוד פעם נפל עליו וזה מוקרן, גם אם הוא לא מנסה, גם אם הוא לא מוציא את זה מוקרן. הגישה הזאת מצויה בהרבה בתים. ובמקום שהבעל ישלוט על הטבעים שלו, וידע לתת לצד השני, למלוך על עצמו, לתת לצד השני, הוא נסחף לטבעים הגשמיים שלו, שהם עסוקים יותר איך אני מקבל, איך אני מספק, איך אני מרגיע את עצמי. ככל שהבעל הולך בדרך הזאת, ובלי לשים לב, הוא לובש את הסמלה של אשתו. אמרנו שהבגד של אישה זה לקבל, אישה זה לקבל, גבר זה לתת. אז בלי לשים לב, הוא לובש את סמלת אשתו, הוא מחפש לקבל ולקבל. וגם אם פה ושם הוא נותן, הוא כבר עושה מזה עסק, כאילו מה הוא עשה. במשך הזמן הוא מרגיש כבר חלש. הוא מרגיש שהגבריות שלו לא מספיק חזקה. ובלית ברירה מי שמחזיק את הבית זה הצד השני. הבעיה הגדולה שזה לא יכול להישאר ככה. האישה היא בסוף אישה. היא רוצה לקבל, היא צריכה לקבל ומגיע לה לקבל. כשהיא לא מוצאת את השפע שלה, מכיוון שהגבר שלה עכשיו הוא לא מספיק גבר, אז היא מנסה לבקש את זה, כי היא צריכה את זה. וברגע שהיא צמאה לזה, היא עוד יותר מבקשת, ועוד יותר נהיית צמאה, ועוד יותר צריכה, ואז היא כבר פחות נושמת. אז זה מתחיל לצאת בצורה לא פשוטה. אז בתלונות, בזעקות, בבקשות, ולכלול כל דבר. או שהיא ננהלת, ובעצם מחליטה לשרוד את המצב. כמובן, כל זה בא על חשבון של מילוי הצרכים של הגבר, צרכים הבסיסיים שלו, רואים את זה שם. בשני המקרים, גם אם אישה מתפרצת, גם אם היא ננהלת, הבעל רואה מולו אישה לא מאושרת, לא שמחה. במקרה הגרוע הוא גם כועס עליה. מה יש לך? תתחילי לזוז, לא עושה כלום. הוא חושב שכשהיא רומזת לו, אני צריכה תצומי שלך, אני צריכה שתהיה איתי, הוא שוב רואה את זה, עוד הפעם הוא רואה את זה כחור. עכשיו זה בגלל שהוא יוצא מנקודת הנחה לקבל ולא לתת. אז לכן כל דבר שהיא רוצה זה בשבילו לתת, זה קשה יותר. בדיוק בצומת הזאת. פה הרבה גברים לא מצליחים לעשות אחד ועוד אחד. הם לא אוחזים שהרצון שלהם לקבל הוריד מהם את הכתר שהיה להם. הם לא אוחזים שהם יותר מקבלים מאשר נותנים. וככל שהם כועסים יותר, אתה מסתכל, אומר לו בוא נראה על מה אתה כועס, ואתה רואה שעיקר הכעס יושב בעומק על כך שהוא לא מקבל. זה מדהים. גם אם בהתחלה הוא לא חושב את זה. שאתה יושב איתו בוא נכתוב מה אתה רוצה. מה אשתך עושה? וברוב הפעמים, ובשיעורים אחרים הרחבנו על זה יותר, הוא רואה פשוט שהוא רוצה רק לקבל. פה ושם הוא נותן, הוא מסביר מה הוא עושה, אבל ברצון העיקרי, כל הכעס שלו יושב, למה הוא לא מקבל? האישה במקרים האלה מאוד רוצה לתת לו, היא לא נגד, היא אשת חיל, היא טובה, אבל למה היא לא נותנת? כי אין לה ממה, אין דלק. ובדיוק פה, זה הצומת שהרבה בעלים מתלוננים עליה, וצועקים ומאוכזבים ומענישים אותה בכל מיני התנהגויות, למה היא לא נותנת? ומכיוון שהרבה מהם לא לומדים ולא נחשפים לחומר, אז ממשיכים בדרך הזאת. ואני אומר לכם, מדי שבוע השם מזכה אותי לשבת או לדבר עם בעלים יקרים כאלה, אבל האישה שלהם גוססת, ממש ככה אני אומר להם את זה, מפורש, אין הרבה המצן זוגי, ואם הוא אחד שפוגע וכל מילה שנייה שלו זה גירושין, הוא לא מתאר לעצמו מה הוא עושה. אתמול היה לי עוד אחד.
הוא אומר לי, אני לא מפחד מהמילה גירושין, אין לי בעיה עם זה. אולי 4 פעמים הוא אמר את זה בשיחה. ואז אמרתי לו, תגיד לי, אתה בסדר? מה אתה רוצה? יש לך ילדים, יש לך בית. אתה מדבר כמו ילד, מה אתה כל רגע מדגיש לי שאתה לא מפחד מגירושין? אז לך תתגרש, מה אתה רוצה? הוא בעצם היה באיזשהו מקום כל הזמן להפגין את הכוח כדי לקבל. כדי לקבל, הוא לא מחז את זה אפילו, אבל זה הרצון שלו. שבוע שעבר ישבתי עם בעל מתוק מדבש. הוא הגיע למצב הזוגי שלו, והוא לא תיאר לעצמו עד כמה הוא יצא באמת עם רצון לקבל. עד כמה הוא יגלה שהרצון שלו זה יותר לקבל. לא רק זה, הוא לא מבין למה הוא לא מקבל. הוא לא מבין למה אין חום, למה אין אהבה, כמו שהוא תמיד חלם, על זה הוא התלונן. אבל במשך השיעור גילינו שבצד השני יש אישה שלו, שהוא חי איתה, שהיא פגועה עד עמקי נשמתה. אמרתי לו, תדע לך, היא חיה בנס. אישה אחרת במצב שלה, מזמן הייתה מתה מבחינה זוגית. זה אולי נשמע קיצוני מדי, אבל מי שמכיר קצת זוגות יודע בדיוק על מה מדובר. וגם שאני אומר פה, אני הזכרתי בתחילת השיעור לאלה שלא שמעו. יש כאלה שהשיעור הזה בשבילהם פרגון, אבל אני חושב על כל האלה שישמעו. יש כאלה שבשבילהם זה הצלת חיים, יש כאלה שבשבילהם זה וואו, פתח לי נקודה. לכן כל אחד ייקח את זה למקום שלו. בכל אופן זה מה שיצא לו מאותו מפגש, שפשוט אשתו חיה בנס, ויאמר לשבחו, ולשבח של הרבה בעלים, שבאמת לא שמו לב, שקועים בעצמם, בתורה, בקריירה, בעבודה, אבל כשהם קולטים את הנקודה, הסכים עם זה, והפך את עצמו מקצה לקצה. בתים כאלה קמים לתחייה, בעלים כאלה זוכים לבנות הבית מחדש, אבל הפעם זה לדורי דורות. מאידך כל בעל, שכל המהות שלו זה לקבל, וזה מה שהוא מחפש, הוא הופך את הבית. האישה מרגישה שאין לה גבר בבית. הוא כל הזמן מרצה, מתנצל, מבקש, מתחנן. כל הזמן, יש כאלה שצריכים טיפול רגשי בשביל הדבר הזה, אבל יש כאלה שצריכים רק להכיר את עצמם, לדעת מה האישה צריכה. אחרת הכל מתהפך, הבעל הופך להיות נקבה. משה רבנו לימד אותנו, מנהיג אמיתי חייב להיות אדם שמחפש לתת. אומר משה, אני לא מחפש מלך שיושב ומחלק הוראות. זה בן אדם שלא ילך לו. מנהיג אמיתי רואים אותו פועל בשטח. הוא לא רק מקשקש כל היום. לא חסרים לנו דוגמאות היום של קשקשנים שקוראים לעצמם מנהיגים. יש אנשים שלא זוכרים את אבא שלהם שוטף כלים, מרים צלחת, עוזר לאמא. לא זוכרים. יש אנשים שלא שוכחים את אבא. איך אבא היה עוזר לאמא, הוא מרים, הוא מפנה, הוא עושה קניות. איך הילדים נזכרו אותנו? איך הילד יראה את אבא? ויש כל מיני כאלה עם אידיאולוגיות, לא, אני לא, נולד לו ילד, לא, אני לא מחליף לו טיטול, אני לא. אחרי 2-3 הוא נשבר. אבל כל מיני עונשים כאלה, ואשתו אחרי לידה לא פשוטה, ובקושי יכולה להרים את התינוק, והוא מתעקש. פעם היה לי אחד כזה. אני מסביר לו, לא, הוא היה צריך להביא את הסבתא ואת הדודה, והם בסוף נשבר, בסוף אחרי 2-3, הבין שאין מה לעשות, אבל כל זה מגיע ממקום שהכניסו לו, הרגשתי על זה, הכניסו לו, תיזהר, שלא תתרגל, כל מיני דברים. חייבים לזכור, גבר אמיתי זה עוצמה, זה אנרגיה, איש אשר רוח בו. בדרך כלל מה שאישה עושה בשעה, גבר יכול לעשות ברבע שעה. נכון שזה לא תמיד באותה איכות, אבל העזרה שלו יכולה לחסוך המון. תעזור לה, רבע שעה אתה עוזר, אתה מתקתק לה את הבית, אור בעיניים אתה עושה. לא רק זה, היא גם רואה בו דמות של הערכה. איזה בעל זכיתי, יש בעלים בקושי עוזרים, בקושי. סיפרה לי פעם אישה לכמה ילדים, היא עובדת עד מאוחר, בעלה הצדיק מביא את הילדים, אוסף אותם מהגנים בצהריים. אם היא לא מכינה אוכל, הוא מביא להם חטיפים, פותח במבה, פותח ויסלי, פותח. היא ביקשה ממנו כמה פעמים, תכין להם משהו, אני לא מספיקה, לא מגיעה לזה, עוזרת ב5, לא מגיעה למקום הזה. במקרה הטוב הוא מורח להם שוקולד, חצי על הלחם, חצי על השיש, מביא להם ככה, וגם זה כאילו עשה טובה, כמה צריך להודות. איך היא אמרה? אני יודעת שקשה לו כי הוא בעצמו רעב, אבל אני לא מסוגלת, כמה אני יכולה? אתה צדיק, יושב לומד, אשריך כל הכבוד, היא בחרה לצאת לעבוד כדי שאתה תשב תלמד, אבל צריך קצת העזרה. זה גבר שמאבד את הגבריות שלו. כולנו מבינים שחסרה לו מלכות, רואים את זה, מבינים, גבר אמיתי
מחפש לתת, להקריב, אין לו יודע להכין אוכל. מלך פורץ גדר, מה, אתה ילד בן 4? אני לא יודע להכין אוכל. כמה גברים כאלה אומרים? אז תנסה. ואנשים עובדים במלאכות קשות, מה לא עושים? הוא מתקין מזגנים, זה מחשבים, זה בבזק, זה בזה. אתה מגיע לאוכל, הוא לא יודע לערבב קוסקוס, לא יודע לערבב אורז, מה קרה? תיקח מתכון, היום על האריזה יש לך מתכון. אתה לא צריך להסתבך. אני לא צריך, תדע לך. צריך פעם ועוד פעם, בסוף תראה. אני חילקתי מתכונים לאנשים, הרבה פעמים אדם מתקשר, יש פה כמה שהתקשרו אליי, זה אשתו חולה, רוצה מרק, הוא רוצה זה, הוא רוצה... תאמין לי, לא סתם השפים הגדולים הם דברים. למה? כנראה שבאמת אפשר שם להזיז משהו. לכן ברגע שאדם מבין, גבר אמיתי, בודק, נכון, אני יודע שיש פחד גברי שהאישה תתפוס טרמפ על זה לכל החיים. אבל כשהבעל מכיר את אשתו ואוהב אותה, הוא יודע שלפעמים זה העזרה שנדרשת ממנו. אתה אוהב אותה, זה הילדים שלך, בשביל מי אתה עושה את זה? הם רעבים, אתה דואג להם, מביא להם, זה בגרות, זה גבר מלשון בוגר. השיבה של היא תתרגל, לא תתרגל, זה מוחין בקטנות, זה יותר מדי להיות ילד. תארו לכם אותו בעל, מפשיר עוף, שם כמה תבלינים, מים, מרק תימני לא מסובך, כמה תבלינים, מים, מכין קוסקוס, סלט, עושה דברים פשוטים, גם אם לא חותך סלט רציני, בסדר? לא צריך עיצוב. יחתוך ירקות, לא סלט, שיחתוך, לא משנה הצורות. מביא לילדים, לא רק זה, שומר לאשתו, צלחת, היא חוזרת מהעבודה גמורה, מגיעה הבית, יש לה מנה חמה מוכנה, לא מנה חמה מהחנות, מנה חמה שבעלה הכין. היא מגיעה כזה דבר, אוכלת, רגועה, כולם מבינים שבעל כזה הוא מלך, הוא מלך אמיתי, הוא מרגיש את זה, הוא בעצמו מרגיש, וואו, יש לי את זה. זה מלך אמיתי, הוא יוזם, הוא מביא, הוא מוזיז את הבית, האנרגיות יוצאות גם ממנו. דבר נוסף אומר משה, אשר יוציאם ואשר יביאם. מה אמרנו? אומר רש"י זה בזכויותיו. וזה גם נקודה שקשורה למהות של גבר. הרחבנו עליה בכמה שיעורים, ב-83, 86 ו-104. בעל שקשור לתורה ולמצוות, הוא מוערך הרבה יותר אצל אשתו. כל אחד לפי היכולת שלו. אבל להיות מחובר. כמה פעמים שומעים מנשים, אפילו נשים בשלבי התחזקות מינימלית, כמה חשוב לה שבעלה ילך לשיעור אחד, שלא יוותר על שיעור תורה, שלא יוותר על תפילה. איך היינו בחתם סופר, סתם נשים רוצות, משתוקקות שהבעל יהיה תלמיד חכם. זה סתם אישה רוצה שהוא יתחזק, שיגדל בתורה, זה מה שהיא רוצה. וכשבעל מחובר לתורה ולמצוות, זה בעל אחר. ברוך הגבר אשר יבטח בהשם. גבר מבורך זה אחד שקשור לבורא עולם. גבר שלא לומד, לא מתפלל, לא מחובר, לא מחובר באיזשהו מקום, יורד לו מהערך. לא רק זה, כשהוא ירצה להעיר לה על כיסירו או של חצאית, יהיה לה מאוד קשה לקבל. ואדרבה, ככל שבעל מתחזק מבחינה רוחנית, הוא לא צריך לדבר עם אשתו. היא לבד תתחזק. הרי שורש נשמה שלכם מחובר. כשאתה עוסק בתורה, ישבת ללמוד שעה, השקעת עוד רבע שעה, עוד חצי עמוד גמרא למדת, הנשמה שלך קיבלה יותר הטענה, אוטומט זה עובר אליה, אוטומט, אתה לא צריך לדבר איתה אפילו. הרב בן ציון כותב באור לציון, שגבר שלמד ברווקות שלו, גם את זה אשתו לוקחת, גם מה שלמדת ברווקות עובר אליה. הכל, השורש נשמה, אתם מחוברים, ברגע שאדם מתחזק, הוא מחזק את הצד השני. זה אומר משה רבנו מנהיג אמיתי, מנהיג שיש לו גם זכויות. דבר נוסף שאומר משה רבנו, הוא בטוח לא התכוון לזה, אבל אני מעמיס את זה במילים שלו. איש על העדה, אשר יוציאם ואשר יביאם. אחד מהדברים האהובים ביותר על האישה, זה שיש לה בעל שמוציא אותה ומביא אותה. לא הסעות, אלא מוציא אותה להתאוורר, מוציא אותה לנשום, מפנק בצימרים, יוצא לבית מלון, לכל מיני מקומות. יש דברים שעד שהאישה לא תבקש על נפשה, הוא לא מבין, או יותר נכון לא רוצה להבין. רק אחרי שהיא משגעת אותו, הוא מסכים לצאת. ועוד הוא מספר לכולם שהוא הוציא אותה. תדעו לכם חידוש שהרבה לא יודעים אותו. אותו בעל שבסוף הוציא את אשתו, הוא לא נתן לה. היא פשוט לקחה, זה לא נקרא נתינה. בעל שנותן, תן, חכה שיקחו ממך. נותן מראש, אשר יוציאם ואשר יביאם. אם אישה משגעת את בעלה על משהו, ובסוף טוב, יאללה, קחי. זה לא נקרא שנתת, היא לקחה.
נתינה זה שאתה נותן לפני שמבקשים. אתה יודע מה אשתך רוצה. אישה יודעת מה בעלה צריך, מראש תתני לו. יש אישה שהוא מגיע עד שהיא מכינה לו אוכל, ועד שזה, והוא טורח ומבקש ממנה ומתקשר. בסוף מגיע האוכל, אבל יש אישה שמראש יודעת, בעלי חוזר רעב, אז הוא מגיע, היא כבר מיד מכינה לו אוכל. הוא מגיע במצב כזה, הוא מקבל, הוא לא לוקח אוכל, הוא מקבל אוכל, והיא זכתה לתת לו. ברגע שאנחנו אוהבים, אנחנו מראש נותנים. הנה אנחנו לפני החופש, פה נמדדת הנתינה של הגבר, כמה הוא מוציא אותה, כמה הוא מוציא את הילדים, כמה הוא זורם איתם, ולא יהיו כצאן אשר אין להם רועה. יש בתים, צאן בלי רועה, לא צריך להרחיב על זה, אבל צריך לשאוף לא להיות כזה, לא להיות בבית בלי רועה. לפני כמה שבועות דיברתי במקום אחר על הנושא הזה, ואמרתי כמה חשוב להשקיע בזוגיות, לצאת מדי פעם, לפנק את עצמכם. אז מישהו שם אמר שהוא מרגיש שהזוגיות שלו משהו, הוא לא צריך את זה. הוא נשוי קרוב ל-20 שנה כבר. הוא אומר, אני אצלי תענוג, אין צורך. אמרתי לו, מתי פעם יצאת עם אשתך לצימר או משהו? הוא לא הצליח לזכור. אבל מיד אומר, אשתי לא רוצה, זה מלחיץ אותה המקומות האלה, זה לא בשבילה הדברים האלה. ואת האמת שמבין ריסי עיניו היה ניכר שזה מלחיץ אותו יותר המזומנים מאשר מלחיץ אותה. אבל אמרתי לו, בוא תעשה טסט לזוגיות שלך. אתה תציע לאשתך לצאת לנופש ביחד איתך ותראה מה התשובה. אם היא תגיד לך שהיא לא רוצה לצאת, זה סימן שאלה. תדע לך, אני לא אומר שזה בעיה, זה סימן שאלה, זה דורש בדיקה. אישה אוהבת לא תרצה לצאת עם בעלה לנופש? מה זה? זה מוזר. צריך לבדוק מה קורה שם. ואם היא תרצה, אז תבין כמה באמת היא הייתה צריכה את זה. רק היא לא ידעה לבקש את זה, שזה גם סיפור. אבל תבין כמה היא צריכה את זה. הוא ניסה להתווכח, אין לי ימים, אין לי חופשות, אין לי זה, קיצור, הוא ניסה לקחת את זה למקומות אחרים, לא ויתרתי. ולא רק אני, החברים של השיעור עצמם לא ויתרו לו, כולם פשוט נפלו עליו. בסוף השיעור יצאתי, ואחרי זה מישהו מתקשר אליי, אמר לי, תקשיב, לא ויתרנו לו, אמרנו לו, תקשר לאשתך. הוא התקשר לאשתו, שאל אותה, מה את אומרת, היית רוצה לצאת איתי לנופש? והיא ליד כולם אמרה, הלוואי, עכשיו אני יוצאת איתך. מה היה חסר לאותה אישה? גבר שיזום, שיחליט, שיקח את הדברים לידיים, אשר יוציאם ואשר יביאם. אם כן למדנו עד כאן מה זה גבר אמיתי. גבר זה מציאות של נתינה, של יוזמה, של גדלות. ככל שהוא מתגבר להקריב ולתת, הוא נעשה גדול יותר בעיני אשתו. הוא באמת הופך להיות מלך. אחרי שלמדנו מה זה בעל אמיתי, אנחנו יכולים ללמוד מה זה המפתח, שיכול לעזור לכל בעל להיכנס ללב של אשתו. זה מפתח שאם הוא חסר, כל המלכות עצמה חסרה, ויותר מזה, מהמפתח הזה כל המלכות של הגבר גודלת. אם שמתם לב, הבאנו מקודם, רש"י הביא לנו את משה רבנו שמבקש מנהיג לעם ישראל. ורש"י הביא לנו דוגמה. את מי הוא הביא דוגמה? את משה רבנו ודוד. שתיהם. משה רבנו ודוד היו מלכים, הם דוגמה למלך, מלך אמיתי. ורציתי לראות באמת מה היה מיוחד במשה ודוד. אז הצצתי קצת בקורות חיים של משה ודוד, לראות מה היה העבר שלהם, למה בחרו בהם למנהיגים. ובאמת לשניהם אותו קורות חיים, אותו סיבה. שניהם היו רועי צאן. ועל שניהם מספרים אותו סיפור. שבעצם הסיפור הזה, השם החליט שהם יהיו המנהיגים. הסיפור על משה רבנו מוכר לכולם. אותו גדי שברח לו, משה רץ אחריו עד שהוא ראה אותו מגיע לבריכה של מים. הוא רואה איך הגדי שותה בצמאון. כותב המדרש שמשה רבנו דיבר עם הגדי. כיוון שהגיע משה אצלו, אמר, אני לא הייתי יודע שרץ היית מפני הצמא. עייף אתה, הרכיבו על כתפו והיה מהלך. אמר הקדוש ברוך הוא, יש לך רחמים לנהוג צאן, אתה תראה את צאני ישראל. זה סיפור על משה. ועל דוד מספר המדרש, גם היה רואה צאן. היה מקפיד להוציא למרעה קודם כל את הקטנים, שיאכלו את העשבים הרכים. אחרי זה את הזקנים, שיאכלו את העשבים שנשארו, ואחרי זה את הבחורים הבוגרים, שיאכלו את העשב הקשה. אמר הקדוש ברוך הוא, מי שיודע לראות צאן, יבוא ויראה את עמי.
אם נשים לב, המבחן של דוד ממשה, ומה היה? ברחמים שלהם, באמפתיה שלהם לצד השני. להיכנס לעולם של הצד השני. משה מבין את הגדי, מצטער בצערו, מרכיב אותו על הכתף, חוזר איתו. אומר הקדוש ברוך הוא, זה מה שאני מחפש, כזה מלך לעם שלי. מלך עם רחמים ואמפתיה לעם שלו. מלך שמוכן לרדת למצב של העם. לא, אתה פה והעם למטה. מה אתה צריך? כן, דבר איתי, תתקשר אליי, תבוא אחר כך, תעשה ככה, כל מיני הוראות. לא, רד לצד השני, רד לגובה העיניים שלו. דבר איתו מהמקום שלך, תראה לו שגם לך יש קשיים. משם אתה מדבר. וזה מה שמשה אומר לקדוש ברוך הוא, יפקוד השם איש על העדה, ולא יהיו כצאן אשר אין להם רועה. זה בפסוק עצמו זה מרומז, כצאן אשר אין להם רועה. בשבועות האחרונים רהבנו פעמיים על נושא האמפתיה. למדנו על האמפתיה וההבנה שיעורים מדהימים. למדנו עד כמה זה הלב של הזוגיות ועד כמה כדאי להשקיע בדבר הזה. אנחנו בימי בין המצרים, ימים שנדרשת כביכול אמפתיה לבורא עולם, להתאבל על ירושלים, להיות שותף בצער השכינה. בעל חזק מבין שאין כמו אמפתיה והבנה. זה המפתח, זה הדבר שהכי שווה לבעל. זה המפתח שגבר יכול להיכנס בכל זמן ללב של אשתו. אישה צריכה את האמפתיה וההבנה שלך, שתזדהה איתי, תבין מה עובר עליי. אל תנסה לפתור לי את הבעיה, אל תנסה לברוח, לתרץ, תנסה רק להבין מה קורה איתי עכשיו, מה עובר. ותדעו לכם, הרבה פעמים שבעלים מתקשרים בסיטואציות מסוימות, ואתה מסביר לו שזה מה שהיא צריכה, וזה מה שהוא עושה, זה פשוט עובר. זה עובר כי באמת על פי רוב, זה מה שהיא צריכה. אבל לשם זה צריך להיות גבר. צריך להיות אדם שמחפש לתת. כי כשאתה אומר את זה לגבר, שכל המוח שלו זה לקבל, הוא לא מבין. הוא אומר, תפסיק כל היום להבין את האישה. כל היום אתה מדבר להבין. בסדר, תמשיך. אל תבין אותה, תמשיך הלאה. ואז אתה פוגש אותו אחרי זה שהוא מחפש העזרה. אבל עדיין הוא עם אותו ראש. הוא לא באמת רוצה עזרה, פשוט המצב קשה, אז הוא מגיע, הוא אומר לך, תקשיב, אין מה לעשות. אז הוא מחפש שתפתור לו את הבעיה, אבל הוא לא רוצה עדיין לשנות. אדם צריך להבין, אתה רוצה להיות מוצלח, מאושר, תבין מה זה גבר ושב שמה. אתה גבר, אתה לא אישה. אבל מה, אני לא אמור לקבל? או גבר שנותן, מקבל הרבה יותר מאשתו. תדעו לכם, גבר אמיתי יודע מה אני אומר. גבר שנותן לאשתו, היא נותנת לו מעל ומעבר. מעל ומעבר. הלוואי וניתן לה מה שהיא נותנת לנו. עזבו הריונות, ילדים, עזבו דברים שגבר לא מחשיב את זה. ואני מדבר באופן כללי על ההתנהלות של בית. אתה מגיע, חוזר, יש לך אישה, דואגת לך, אז מה היא רוצה? פה ושם, קצת יותר השקעה, תוציא אותי, קח אותי, תעשה לי כל מיני דברים. ומה זה מסתכם? בשעה, שעתיים שתקדיש. אבל בגדול תראה מה אתה מקבל. מנהלת לך בית. אתה בעל הבית. יש לך פה מישהו, מנהל המפעל שלך. הביא לך את הילדים, מגדל לך אותם. אתה תהיה יום אחד ראש השבט. מי ניהל את כל זה? כל זה מגיע מהאישה. נו, אז איך אני מתגמל אותה? גבר נורמלי, גבר רגיוני, מבין את זה. אז הוא בא לתת. באמת, הוא לא חושב שזה עונש. הוא עושה את זה בכיף. ושלא נחשוב, האישה נותנת פי כמה, אבל היא חייבת גבר חזק בצד השני. היא חייבת משענת. היא נתונה יותר למצבי רוח. אישה יכולה לקרוס על דבר ממש קטן. שבוע אחרי זה לא מפריע לה. ואתה לא מבין, אתה עצמך זוכר, אתה מחושב. אתה אומר לה, לפני שבוע עשיתי ככה, וואי מה עשית בבית. השבוע לא מפריע לה. פשוט מאוד, זה נתון למצבי רוח. זה לא תמיד קשור לדבר עצמו, ששמת את הבקבוק פה ולא פה. זה לא קשור. שבוע שעבר המצב רוח היה כזה, מידת הדין הייתה קצת יותר קשה, אז שמת את זה פה במקום פה, זהו, לא יוצאים. נו מה עכשיו, מה קרה? לא יוצאים, לא רוצה, אין לי כוח, זהו, בום, בלגן, אתה מתעצבן, אתה לא מבין מה היא רוצה. שבוע אחרי אותו, היא שמה, עזוב, לא אתה, היא לקחה את זה מפה לפה, שפכה, עשתה הכל ויוצאת. איך יכול להיות? לפני שבוע אני על זה קיבלתי מאסר העולם. היום אתה עושה כזה דבר? הכל יוצאים? בוודאי. זה מצבי רוח.
ברגע שהאדם מבין את זה, אז הוא לא נבהל, הוא אומר אני יודע מה זה אשתי, הוא מבין שהכל מתנהל על פי הרגש, על פי המצב הרוח שהיא חובה באותו רגע. ברגע שהוא מבין את זה, קל לו להבין את אשתו, גם אם זה יהיה פעם ועוד פעם ומיליון פעם. זה הנתינה שלי, זה מה שאני יכול לתת לאשתי, את זה אני אתן, אני אעטוף להבנה ואביא לה את המתנה הזאת. עכשיו אני מבין אותך, זה באמת קשה, אני מזדהה איתה, אני מראה לה שגם לי קשה הקושי שלה. ברגע שהיא פגועה, ברגע שהיא עצובה, ברגע שהיא עצבנית, ברגע כל סיטואציה שתרצו, שאתה שם בשביל להבין, ואתה גבר, ואתה מבין, זהו, עשית את תפקידך. מפה והלאה, בשיעורים הבאים נראה מה קורה שזה לא מסתדר. אבל על פי רוב זה אמור להסתדר. כי זה מה שהיא צריכה, גבר חזק, שלא נסחף למערבולות שלה, ומצד שני גבר שיבין אותה, לא שיתנטרל. רואה אותה בוכה, יוצא מהבית. רואה אותה זה, דברי איתי, תירגעי, תדברי איתי. כל מיני מילים שאתה לא מבין מה קורה. ברגע שאתה עומד שם ומקשיב, אתה הרבה יותר חזק. שימו לב, משה רבנו ממני המלך, מאמפתיה לגדי. לגדי קטן הוא הפך להיות מנהיג של כל עם ישראל. אתם מבינים מה זה? כל שכן אם בעל מחליט לתת אמפתיה לאישה שלו, כמה מתוך זה הוא יהפוך להיות מלך בבית שלו? משתתף במה שהיא מרגישה. איך אמר משה רבנו לגדי? לא ידעתי שאתה צמא, בטח אתה עייף. תראו מה זה, איזה מילים. לקח אותו על הקצף. כשאתה חושב על זה, זה לא תמיד אופייני לגבר. תחשבו גבר רגע, גבר רואה איזה חתול נפל, או חתול רץ, בסדר? רץ אחרי חתול, יותר מצוי, ובסוף רואה שהחתול הולך שותה מים. הוא אומר לו, חתול יקר, אני רואה שהיית צמא, אתה בטח עייף, בוא ניקח אותך בחזרה לאן שהיית. זה גבר, זה או ילד, או מקסימום אישה, ככה נחמדה, מגיעה לחתול, מה קרה ממי, אתה עייף, זה, לוקחת אותו כמו חתול. אבל גבר, קצת פחות אמפתי. אבל הנה אנחנו רואים שבזה הקדוש ברוך הוא מדד את משה, כן, שהוא הולך לגדי קטן, ואת כל הגבריות שבו הוא בא לגדי ואומר לו בוא, אתה עייף, אני אקח אותך. תארו לכם שמשה לא היה מרכיב אותו. היה אומר לו בוא לידי, כמו ככה כלב קטן, לוקח אותו לידו, משה הולך והוא... זה גם היה בסדר, לפחות רץ, הביא לו שתייה, לא נתן לו בעיטה, זה גם בסדר. אבל משה לא ויתר, משה עשה את המקסימום, אני לוקח אותו עליי. יש בעלים שחושבים שהאישה שלהם לא תשתנה, ככה היא. יש כאלה שבטוחים מזו האישה שלהם במובן השלילי, אבל צריך לדעת שברוב הפעמים זה בעלים שחסר להם אמפתיה והבנה, ולכן הצד השני נעול. הם אולי גברים טובים, הם נותנים, הם משפיעים, אבל המפתח העיקרי זה להבין את האישה. בעל שלא מבין את אשתו, במובן מסוים הם טרודים. החיבור הוא לא חזק, ומרגישים את זה, ואסור לוותר על זה. כל פירוד שמרגישים בבית, תעצרו, לא להישאר פרודים, כי פירוד גורר עוד פירוד, וכשזה מצטבר אתה לא מבין מה זה, מאיפה זה הגיע. תמיד להשתדל להיות מחוברים. יש משהו שלא סגרנו, תסגרו את זה, בסדר, לא היום, לא דחוף, אתה רוצה מחר, אבל לא להשאיר דברים שאנחנו ככה מופרדים. גם אם זה דברים שלא דיברנו עליהם, על הכל מדברים, פותחים את הכל, יש כאלה עם כל כך הרבה נושאים, לא, על זה אני לא מדבר עם אשתי, לא מדבר. מה קורה איתך? אז על מה אתה מדבר? הכל שם עם כללים, אתה רואה בית על גחלים, איך אפשר לחיות ככה? זרום, זה אשתך, הכל פתוח, תהנו מהחיים, תשתחררו, גם אם אישה אתה מסובך, אז מה נשאר לך לחיות? ממה אתה נהנה בחיים? ברגע שאדם מבין שההבנה, האמפתיה עצמה, נותנת לו כוח להתחבר אליה, הוא הרבה יותר משקיע, וזה האמת, שבעלים שחושבים שהאישה נעולה ומעצבנת, וכל מיני, גם המבוגרים שחושבים כל מיני מחשבות על האישה, זה בגלל שהם לא מבינים אותה. והסברנו כמה פעמים שההבנה זה לא בהכרח הסכמה, זה לתת תחושה טובה לצד השני. היא זקוקה לזה, היא צריכה את זה, היא רוצה להרגיש שאתה מבין מה היא מרגישה, שכואב לך גם מה שכואב לה. זה מנהיגות אמיתית, לכאוב את הכאב של העם. לא לברוח מהאחריות שלי, אני בעל, אני הולך עם זה עד הסוף, גם שזה קשה. ונסיים בסיפור מדהים שקראתי על הגאון הרב אלחנן וסרמן, השם ייקום דמו. אחד מגדולי הדורות שהיה בתקופת השואה, הוא היה ראש ישיבה בברנוביץ', והוא טס לתקופה לאסוף כספים בלונדון. אחרי שהוא גמר לאסוף מה שהוא היה צריך, הוא ביקש לחזור לעיר שלו.
אמרו לו כולם, רבנו, לא כדאי, המצב בברנוביץ' בפולין שם בלגן שלם, מתחיל השואה. לא, רבנו, תישאר פה בלונדון, אבל הוא התעקש לחזור, יש לי שם קהילה, ישיבה שלי, אני לא עוזב את הישיבה שלי, לא משאיר את האנשים שלי ככה בשטח. הוא לא היה מסוגל להישאר. התלמידים מה ניסו לעשות? אלה מלונדון, אבל עלה לרכבת ונסע. ולדאבון לב ביחד עם 300 מבני ישיבתו נעקד על קידוש השם. הוא הסביר להם, מנהיג לא עוזב את התלמידים שלו, לא עוזב את הקהילה שלו, הוא לא יכול. אתה בעל הבית, בני הבית נתונים, צריכים עזרה, אישה צריכה עזרה. למה אתה בורח? תראו מה זה מנהיג אמיתי, גבר במצבים קשים. אשרי הגבר על יצרו גובר, אשרי זה מאושר. אדם מאושר שהוא גובר על היצר שלו, שהוא הופך להיות גבר אמיתי, אז אצלו נמצא האושר והשלום. לסיכום, למדנו היום דברים נפלאים, למדנו על האמפתיה וההבנה, אבל מזווית אחרת. על אותם בעלים שיצרו כבר סטיגמה בבית, יצרו כל מיני דעות אחד על השני, בעיקר בעלים על האישה שלהם, וצריך לדעת שעל פי רוב זה לא נכון. זה לא נכון, גם אם הם חיים 30, 40, 50 שנה ביחד. כמה פעמים יצא לי להיפגש עם זוגות שנשואים 40 פלוס שנים, וככה הם עם סטיגמות אחד על השני. אין לי מי לדבר, מכיוון שסטיגמה היא כאילו, אתה כבר מראש לא חושב, זהו, זה היא, אין מה לדבר. אבל ברגע שאדם מבין שכל זה מגיע ממקום, תבדוק אם אתה מספיק גבר, תבדוק אם אתה בתפקיד שלך, בדרך כלל אישה היא אישה, ואם לא, יש שיעור גם על זה, תדאגו. אבל הנקודה היא לדעת שגבר הוא מספיק גבר, תדע על עצמך, עזוב, תדע על עצמך. כשאתה יודע שאתה מספיק גבר, וגבר זה משפיע, גבר זה נותן, גבר שזה אחד שיורד לשטח, אתה רואה אותו פועל, הוא הרבה יותר אינטנסיבי, לא רק מחלק הוראות. מצד שני, אשר יוציאם, אשר יביאם, מחובר לבורא עולם. יש לו עוצמה, כל זה עוצמה, זה מכלול של עוצמה של גבר. אישה רואה כזה דבר, היא נמסה לידו. מה שאתה רוצה היא תעשה, אומר הרמב"ם, יהיה בעיניה כשר או מלך. אתה מלך שלי, מה שתרצה אני עושה לך. ברגע שגבר מתחזק בדבר הזה ומבין שהמפתח העיקרי ביותר לאישה שלו זה האמפתיה וההבנה. כמה שהוא יותר יבין אותה יותר, כמה שהוא ייכנס לראש שלה. כמו משה רבנו ודוד שידעו לרדת לצאן, גם הוא יורד לצאן מרעיתו, מנסה להבין אותם, להיכנס ללב, הוא יראה שדווקא מתוך האמפתיה הזו, דווקא הבעלים, תדעו לכם, הבעלים הרגישים, שיודעים לרדת לאישה שלהם, לא מזניחים, כי העצובה היא ברוכה, תעצור, שים אמברקס, תראה מה קרה. לא להזניח את הצאן שלך, דווקא אותם בעלים שנראים כאלה, יאללה, מה אתה מתייחס אליה? צא, כל מיני דיבורים שאתה שומע בחוץ, תיזהר, עניינים, אלה לא הולך להם. אבל אנשים שיודעים לעצור ולתת, הרבה יותר קל, תדעו לכם, בסוף הם אלה שנהנים, כי החיבור ביניהם הוא חיבור אמיתי. האישה באמת אוהבת אותו, הוא באמת אוהב אותה כי הוא השקיע בה, בזכותה הוא גדל יותר, והיא בזכותו גודלת. בשיעורים הבאים נדבר גם איך אישה יכולה לעזור לבעלה להיות כזה בן אדם, ולא חס שלום להפריע לו. יהי רצון שנזכה לקיים מה שלמדנו, ויזכו כולם לאהבה ואהבה, שלום ורעות, והשם יברך אמר די לצרותינו, ונזכה לביאת משיחנו בקרוב, אמן.